שלום, אני עירית צוקר, בעלת סטודיו לעיצוב משרדים. הסטודיו שלי מתמחה במשרדים, החל מחברות סטארט-אפ קטנות בדירה צפופה בתל אביב, ועד חברות ענק עם אלפי מטר מרובע, כמו גט, NGSoft, בינת, מנפאוור ועוד. משרד מעוצב נכון הוא כזה שתומך ומדבר את פעילות החברה. כדי לגרום לזה לקרות, אנחנו צריכים להכיר ולהבין את הצרכים העסקיים שלכם, כיום ובשנים הקרובות, את ערכי החברה, המיתוג שלה, וכמובן את המבנה הפיזי של המשרד. נבין את מגבלות התקציב, סדרי העדיפויות, נשב עם ראשי המחלקות וביחד עם ההנהלה נגיע לפיץ' הנכון. ואז מתחיל הכיף האמיתי. נשב, נחשוב, נעצב, נדייק, ובעזרת הדמויות תלת-ממד נראה לכם איך המשרד שלכם ראה עוד כמה חודשים. מרגע התחלת העבודה, הסטודיו ילווה את השיפוץ לאורך כל הדרך. נייצר תוכניות הריסה, בנייה, חשמל, מיזוג וכל מה שצריך. יש לנו בסטודיו גם שירותי גרפיקה ונגריה, כך שאנחנו לא רק מעצבים לכם, אנחנו גם יודעים לייצר את החלומות. אנחנו נלווה אתכם מהריסת הקיר הראשון עד הברגת הנורה האחרונה. וכן, אם צריך, נשנה דברים באמצע, ואם צריך נדע להתאים את התוכניות. שיפוץ זה דבר דינמי, ולפעמים צרכים משתנים. אבל בכל מצב, תמיד נדע איפה אנחנו נמצאים ביחס לעיצוב, לתקציב ולזמן. אני מאמינה במשרדים שתומכים בפעילות החברה, מעצימים את העובדים שלהם ויוצרים את הסביבה הנכונה לצמיחה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר וליצור קשר. בואו נתחיל.